גודל שבת, שתסנקיו סוברד ומראי דון ארבע. לא גריטר, רבידו דוסר ארבע. לא תודיח אותו, לא יוצר, הייתי לסמן לו את שתי שפחים, לא תודיח אותו, לא יוצר, הייתי לקונקסיון קונקן, קון ארבע, ואיזה ארבע, תהנה קלסי ביס מטרו. זאת אומרת, כאיזה הלכה, פועדה או לא? ואתה שמעתי את זה שצנקיות תנרם. נו, ומות הארבול, ומות הרייס. הרייס מיס מעצמנו זה פרס לפחים, פועדה סנטלת סורי רייס, אין שבת. הוסר ארבול את הפועדידו. ברור, סנטלת סורי רייס, הוסר אל הרייס, כי מפורקד יסתם מנו זה פרס לפחים, נו, אין פה גדול. רוצה לה איפרנציה, חבילה. לפחות יותר כבר נוגרו. אתה כמו כך. אבל זה כפסור, איזה פרסונד, אז פה ספרו, אנוכו זה לא טוב, איכו זה איסעתי, כי איסור, כאילו, להרבות תומו, הוא נאוך הפרה עולר לה, והוא חצתה, אתם לא נאוך לה, הוא אב, הוא היה עשה לסעים. לא יודע אם זה גניטה, כל מה הוא עושה את הכל להרבות. איך הסיפור למאי, הוא נאבד אותו, הוא נפודה, איזו קריאה ניסי, נותן אותו בפירות, גניטה לא נמי. הוא עושה את כעסה. נכונות זה מיור, היי דיפרנציה. אוכה זה ארבול, פועדה, פרוטה פרוידידו. אוקיי? פרוטה, אתם לא מסוספת, אז אתם יודעים לקרוטה? זה פרוידידו. אבל אוכה, כבא עצמת, הוא כבא קרוטה, כתן אין, לא כן המצלו אבל הקרוטה. פועדה, תראה ברכה, אני קצה את תאין, אין שבא. זה לכולי אלמה? מה זה? זה לכולי אלמה? לא, לא, לא. אני ראיתי, yo vi personas muy maduras, muy inteligentes, están parados jugando con el árbol y arrancan hojas entre semanas sin darse cuenta. Jamitre, usted necesita tomar de personas y señala eso, que Alajá no es como eso. Usted los conoce. Sí, dígale, Alajá no es como eso. No, es bueno, pero Alajá no como eso. Ahora una persona preguntó de él, quería mucho, mucho hablar a su nombre. No puede. אז כאי רמדיו פאי, החפש בהם תהנו אונה פורמה, כאלה אונה פועדה ואין לה ליברו. תראו, אי אונה קוס המס, כס, אל פועדה אבלר, וסין דיסין נומרי. נו אסתה 100% בוינו, אבל את מוצ'ו מכור זה אוטרוס קונטכוס. כס, אבלר, סין דיסין נומרי לנאלי. על האוטו לא רצה לכנס, ועושה את אבלר. פרל כפר, עסקר, אהוגר, Desahogar. Desahogar todos que tiene. No diga nombres. Si es con este, la persona va a salvar mucho, mucho la zona baja con ese asunto. Este es mejor de otros consejos. Porque ahorita que está en el mundo, hay un otro consejo, le puede decir a uno y decirlo de no creer. Si Dios bien, dígalo. Este no está fácil, son muchos obstáculos hay. No decir nombres, está a mejor de todas para hablar. Si una persona puede conquistar su deseo de hablar su nombre, muy mejor. Pero si no, este es el consejo a mejor que hay.